אנשי מערך ההגנה האווירית, חיילות וחיילי מערך הבקרה, חיילי טייסת האטלף, אנשי מערך הכטמ"ם, טייסי ונווטי חיל האוויר, פקחי הטיסה של חיל האוויר, בסדיר ובמילואים, עובדים מסביב לשעון, לילות כימים, 24/7, מגנים, תוקפים ומסייעים, נלחמים ומגנים על שמי המדינה ועם ישראל, מהמראה לנחיתה, שומרים עליכם, אזרחי ישראל, חזקים ומנצחים, ביחד, ביחד. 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 זה יבוא, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארכו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, אתה תראה, הידיים הקפוצות יתארכו, והלב השומר לא להיפגע, יפעם בקצב רגיל. זה יבוא, כמו שהטבע רגיל, להיות שלם. זה יבוא, כשלא הכל יטלטל אותנו, ולא הכל יקל, ומה שיפתח לנו מחכה.